Please give your undivided attention. Please give your undivided attention to Rosh Yeshiva Rabbi Raymond Harari, Rachamim Harari. Boker Tov, Morim v'Talmidim Yikarim, Kavod Gadol Yesh Lanu Hayom Le'areach Et HaRishon LeZion, HaRav HaRashi LeYisrael, Chacham Yitzhak Yosef. Kvar Bitz'irutu, HaRav Yitzhak Yosef Haya Mukar K'Talmid Chacham Muflag, Harif U'Baki. Hu Zacha L'Lmod Et Rov Torato Me'Aviv, Gedol Hador, Chacham Ovadia Yosef, Alav HaShalom, Zichrono Livracha. HaRishon LeZion, HaRav HaRashi LeYisrael, פוסק הדור ומורה הלכה בארץ ובתפוצות. הרב יצחק יוסף הינו מחבר עשרות ספרים, הרבה מהם שהם בשימוש בישיבתנו, וביניהם ספרי ילקוט יוסף, שממש שינו את עולם התורה. לכל ירא שמיים המחזר אחרי הלכות פסוקות ונמקוהן בצדיהן. כרב ראשי לישראל, שעותיו של הרב בכל יום ובכל שבוע ובכל חודש עמוסות, ובשל כך אנחנו מודים לו מכל הלב שהקדיש זמן זה כדי שנזכה שוב לגדול וללמוד מתורתו ומלקחיו. מוריי ורבותיי, הראשון לציון, הרב הראשי לישראל, הרב יצחק יוסף. כן. אפשר לבקש רחמים. כבוד ראש הישיבה, האב רבי רחמים הררי, השם ישמרו וחייהו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו כוח ובריאות, שימשיך עוד להרבות חיילים לתורה, להרביץ תורה בתלמידים, ושיעלה מעלה מעלה אריכות ימים ושנים. כבוד מר חנון, השם ישמרו, כבוד הרב בדה, כבוד הרב אביוב, מר ג'ק אביטל, כל אחד לפי כבודו ולפי מעלתו. תלמידים יקרים, תלמידות יקרות, יוסף השם עליכם ככם אלף פעמים ויברך אתכם. יהי רצון שלכולם יהיה ברכה והצלחה, שבכל אשר תפנו תשכילו ותצליחו ותעלו מעלה מעלה. לפני כ-600 שנה היה זה מלך ממלכי יוון שהיה חוקר את היקום, היה סקרן. יום אחד הוא קורא למשלחת שהם מלומדים, בבקשה, תלכו לאוקיינוס, תבררו לי איך העולם, עגול, מלבן, משולש, לא יודעו. היום כולם יודעים, יש צילומי לוויין, ונקרא שמו בישראל כדור הארץ, כדור. אבל לפני 600 שנה לא היה מדענים, לא ידעו כלום. ואז אמר להם, תלכו ציוד צדה לדרך באוקיינוס, ותראו איך העולם, עגול, מרובע. הלכו כמה חודשים באוקיינוס, בדקו את העננים, את האופק, והגיעו למסקנה שהעולם עגול. לקה מידה דלורמיזה באורייתא. אין לנו דבר שלא רמוז בתורה שלנו. כתוב הכל אצלנו בתורה. לפני 50 שנה, באלול תשכ"ט, אמריקה עשתה אפולו ועלו לירח. הם עלו במוצאי שבת. לא ידעו מה יש למעלה. עצים, פרחים, כלום. היה מקובל אחד בירושלים, רבי מרדכי שרעבי. הוא היה מקובל אמיתי, גדול. יש מקובלים היום לשון מקבלים. אבל הוא היה מקובל אמיתי. הלכו אליו במנחה של שבת. אתם יודעים, אצלנו בישיבה בפורת יוסף, אמרו לרב שרעבי, כבוד הרב, היום אמריקה עולה לירח, מה יש שם? דשא? פרחים? עצים? מה יש למעלה?
ועליהם אין להם אין כלום. אפר ואבנים. חכם, מאיפה אתה יודע? עוד לא עלו לירח. וכתוב בתורה שלנו, פתח אליהו הנביא, באי עלמא אילנין ותשעין. בעולם הזה יש אילנות ותשעים. אבל למעלה, כלום אין. ככה היה. אמריקה עתה לירח, ראו שיש שם רק עפר ואבנים, כלום. לא עצים ולא פרחים ולא שום דבר. זהו, כל דבר עמוד אצלנו בתורה. יש בירושלמי, בני 2000 וכמה שנים, פרק 3, מסכת עבודה זרה. כתוב, אלכסנדר מוקדון עשה כדור פורח ועלה עם גז, עלה למעלה, והוא ראה את העולם עגול והאוקיינוס עוטף אותו. זה כתוב כבר בתלמוד ירושלמי לפני למעלה מ-2000 שנה. רבי שמעון בר יוחאי, כולם יודעים מי זה, זוהר הקדוש, הוא כותב שהעולם נברא בצורה כזו שמקום אחד חושך, באותה שעה מקום שני אור, יום. איך זה ייתכן? אם העולם היה מלבן, ישר, אז כל העולם כולו יום, כל העולם כולו לילה. כשאתה רואה מקום אחד לילה, מקום אחד חושך, על כוחך שהעולם עגול. רואים מה שהמדענים אחרי מאות ואלפי שנים הגיעו למסקנה, כבר רבותינו חכמי התלמוד ברוח קודשם ידעו את הדברים האלו, שהעולם הוא עגול. אבל רבותיי, בואו נתבונן. למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עגול? למה? יעשה אותו ישר, מלבן. כשהעולם עגול, אז ירושלים למעלה, מנתן למטה. שלא יפלו, צריך כוח משיכה, שיהיה. צריך פטנטים. אז למה הקדוש ברוך הוא עושה העולם עגול, עם פטנטים? שיעשה העולם הכל מלבן, כל העולם יהיה יום, יהיה לילה בבת אחת. למה הצורה הזו עולם עגול, עם כוח משיכה, כל הדברים האלו? רעיון מוסרי. כתוב, בגמרא נדרים, בדף למד ב', אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. מה פירוש? אם לא התורה הקדושה, שעם ישראל בכל העולם לומד תורה, אז כל חוקי הטבע לא היו קיימים. אין זכות קיום לעולם. העולם יחזור לתוהו ובוהו. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בראשית, בשביל ראשית, שזה התורה, שנאמר ראשית דרכו קנני. צריך שיהיה 24 שעות תורה בעם ישראל. שמענו פעם שיבוא איזה כוכב והתנגש בכדור הארץ ועשה בלגן? אין. אלפי שנים הכוכבים במסילותם, השמש זורחת, אלפי שנים, הטבע ממשיך, שנים. בזכות מה הטבע עומד? למה לא נהיה הטוב עבור התורה? אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. זה הכוח של התורה. תחשבו, אם העולם היה מלבן, ישר, אז כל העולם כולו עכשיו יום. בישראל, פה, ארגנטינה, לומדים תורה. יש בתי ספר, יש תלמודי תורה, יש ישיבות, יש תורה בישראל, יש חכמים, לומדים. העולם קיים על התורה. מגיע הלילה, הולכים לישון. גם החכמים הגדולים, הרבנים הגדולים שלומדים עד שעה מאוחרת, ככה צריך להיות. מגיע הזמן שהם הולכים לישון. כמה אדם יכול ללמוד? מרן האבא, שהזכיר אותו רבי רחמים, מרן האבא, אני הייתי איתו 10 שנים, ואני מעיד עליו, לא היה לילה אחת, במשך 10 שנים, שהוא הלך לישון לפני 2-3 בלילה. ספרים פתוחים, לא טלפונים ולא שום דבר. רבי עקיבא איגר, פני יהושע, החידה, שולחן ערוך, בית יוסף, ספרים פתוחים, יושב ולומד, לומד. לפעמים היה מתקשר אליי ב-2 בלילה. אם לא הייתי עונה לו מהר, כשהייתי עונה, למה לא ענית לי? הלכת לישון? שעה כזו ישנים? ככה. יושב בלילות, יושב ולומד תורה, תורה. אבל שימו לב, גם הוא, כמה שהוא אהב ללמוד תורה, אבל הוא יודע, אדם צריך לשמור על הבריאות שלו, צריך לישון. אז בשתיים בלילה כולם הולכים לישון, כולל גדולי הדור, כולל החכמים, הולכים לישון. כל העולם חושך, כולם יושנים, אין תורה בעם ישראל. העולם יהפך לתוהו ובוהו. מה עשה הקדוש ברוך הוא מראש?
אנחנו נוציאים עכשיו 2000 שנות תורה, נכון? הקדוש ברוך הוא ברא מראש את העולם עגול, שאז לא יהיה לך רגע אחד ביממה פנוי מלימוד תורה. רבותיי, זה מה שקורה היום. ברוך השם, היום בכל מקום בעולם יש תורה בעם ישראל. אצל אשכנזים היה להם תמיד תורה. אצלנו הספרדים היה איזה רפיון. לפני 70-80 שנה קצת ירדו בעוונות הרבים, היום חוזרים בחזרה. מחזירים עטרה ליושנה. אני הולך הרבה מקומות, ארגנטינה, פנמה, צרפת, לונדון, ונצואלה, אני מגיע בעולם. אין מקום שאין שם ספרדים שיושבים ועוסקים בתורה. יושבים ולומדים תורה, יש תלמידי חכמים גדולים בתורה שלנו. מהספרדים, גם האשכנזים, תלמידי חכמים. תעשו חשבון, אין רגע ב-24 שעות ביממה פנוי מלימוד התורה. השלושה דברים העולם עומד, בראש ובראשונה על התורה. זה מעמיד את העולם, התורה הקדושה. אבל צריכים להכיר את התורה. כתוב, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. אומרת הגמרא, אל תקרא מורשה אלא מאורסה. אנחנו כמו חתן וכלה, אנחנו החתן, והתורה זה כלה. איך אנחנו מורסים לתורה? על ידי ההלכה. ההלכה זה אותיות הכלה, שימו לב, הלכה, הכלה, זה אותם האותיות, חילוף הקף והלמד. מי שלומד הלכות, הלכות שבת, הלכות ברכות, הלכות תפילה, בשר וחלב, התורה שלנו ארוכה מארץ ורחבה מן ים. מי שלומד הלכות הוא חתן וכלה עם התורה. אם הוא לומד רק תנ"ך, לא לומד הלכות, הוא עדיין בפגישות עם התורה, הוא עדיין לא יתרס. מתי יתרס עם התורה? כשלומד על בד הלכתה. תכירו את התורה שלנו. התורה שלנו מתוקה, פיתוקים מדבש מנופת צופים. טעמו וראו כי טוב השם. מושכני אחריך נרוצה, אנחנו רצים אחרי התורה. איזה תורה מתוקה. תורת השם תמימה משיבת נפש. מי שלומד תורה, תדעו, מתקיים בו אשריך בעולם הזה, טוב לך בעולם הבא. העולם הבא, השכר שלו גדול. כל מילה שאדם מוציא מפיו תורה, מצווה, מצווה, מצווה. שומעים שיעור מחכם, יבוא חכם רחמים, חכם בית, אגיד לכם שיעור, כאילו אתם מדברים, מצווה. אם יש לכם חכם שמדבר מהר, איזה יופי. זה כמו תחנת דלק, מסתובב מהר, אדם מצוות. אדם מרוויח מצוות. כל מילה ומילה זה מצווה, מצווה של תורה. תכירו את התורה שלנו. מי שלומד תורה, אשריך בעולם הזה, וטוב לך בעולם הבא. לא רק בעולם הבא, שכר גדול, אלא גם בעולם הזה. אדם שמח. תראו את החכמים הגדולים שלנו. מרן האבא, זכר צדיק לברכה, היה חי איתנו. עד לפני 6 שנים, תמיד הוא היה שמח. מי שזכה לראות אותו, כמה הוא היה שמח. למה? לומד תורה. פקודי השם ישרים ושמחי לב. התורה משיבת נפש. לולא תורתך שעשועי. התורה זה השעשועים שלנו. אדם שלומד תורה זה רווח שלו. זה אשריך בעולם הזה, גם פה בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. לכן תלמידים יקרים, שימו את הראש שלכם, להכיר את התורה שלנו. ואתם הבנות, שיהיה לכם שאיפות להקים בבוא היום זיווג הגון ולהקים בית של תורה. שיהיה לכם תורה בבית. לקחת חתן שיודע ללמוד, שיודע לתפוס ספר, יודע ללמוד, הוא לא עם הארץ, שום דבר לא יודע. יהיה לכם את השאיפות האלו, שיהיה לכם בית של תורה. תמשיכו את המסורת של ישראל סבא, של אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב. אנחנו קוראים בפרשה, קראנו פרשה, למען כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו את ביתו אחריו. אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב. בזכות מה? כי אברהם, יצחק ויעקב מחנכים את הבנים שלהם בשביל המסורת שלנו. בנים אתם מהשם אלוקיכם. תשמחו שזכיתם ללמוד תורה, זכיתם לשמוע שיעורי תורה. תשמחו, ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו ויבדלנו מן הטועים. כמה יש אנשים, תלמידים צעירים, לא יודעים כלום תורה. גם בישראל, לצערנו הרב. פסוק שמע ישראל לא יודעים.
ואתם זכיתם, יושבים פה ולומדים תורה מכל הרבנים שלכם, אשריכם ואשרי חלקכם. תמשיכו עוד בתורה שלנו, והתורה תגן על כולכם. שתעלו מעלה מעלה בתורה, בירת שמיים, תצליחו בחיים שלכם, בכל מה שתפנו, תשכילו ותצליחו, והתורה תגן עליכם. אלף המגן, וגם הצוות היקר, המורים והמורות שנמצאים כאן, בראשם כל החכמים שנמצאים כאן, מר חנון, כל העיקרים שנמצאים כאן, שהיוו נחת קדושה מכל הצלח לצעים. ושלהם בריאות איתנה, עריכות תמים ושנים, שיזכו לעשות עוד כהנה וכהנה, יזכו להגדיל תורה על האדירה, ונזכה בקרוב שבוא משיח צדקנו, יבנה לנו את בית המקדש, בית קודשנו ותפארתנו, ואז כולכם תעלו לציון ברינה, במהרה בימינו, אמן ואמן. התקווה. Rabotai, in honor of the Chief Rabbi of Israel, we're all going to sing Hatikva together. Kolod balevav penima nefesh Yehudi homia ulefate mizrach kadima Ayin LeZion Sofia Kod lo avda tikvatenu Hatikva bam shnot alpayim Liotam chofshi be'arsenu Eretz Zion Yerushalayim Liotam chofshi be'arsenu Eretz Zion Yerushalayim.